Deixa que canta fora e mata seu mal, Tiago. Deixa que canta fora e mata seu mal, Tiago. Gente, mata mas sim só pouco. Deixa que canta fora e mata seu mal, Ti. Mata mas sim na água se ele está, nem sabe nada dele, telefone. Te quer dizer? Mas é que eu com a bula, bula é Silvia me estou bebê. Sérgio, o único cabelo que eu sei. Deixa só na água. תפס מודעת וגם גלגלים ברשת, אבל... כל בית הפועל אליך. ג'ינג'י, מי עשו אותו? אבא שלך, הוא משוגע עם דיפלומה, בגללו אני יודע להביא את הרב סמל. אמא, תשחררו אותו, הרוס לנו את כל התוכניות. מה את רוצה שאני אשאל? תגידי לי, איך את רוצה שאני אשחרר אותו? תדבר עם המפקד שלך. לא, אין מצב, הוא לא יקבל את הטענה הזאת. את זה תשאיר לי. מה זאת אומרת? שמע, אני כבר אטפל בו. מה זאת אומרת? אני כבר... שימי עלייך משהו. ג'ינג'י, עכשיו את מיקוד? כן, Chico, chico.